שלום צופי ערוץ כנסת, אתם ביניר מתווח, אנחנו סופרים לבחירות 2019 ב' ה-17 בספטמבר כמובן, ואנחנו מנסים לברר מה קורה במערכת הפוליטית, מה קורה בתוך כל החדרים האחוריים, אם תרצו, בכל החדרים המעושנים של הקמפיינים, וכדי להבין חלק אולי מהתשובות האלה, נמצא איתנו חבר הכנסת יצחק פינדרוס מיהדות התורה מספר 8 במפלגה, שלום לך. שלום וברכה. טוב, אני אתחיל איתך בשאלה ראשונה, אנחנו באווירת חיבורים, כולם מתאחדים ומתחברים. חוץ מכם, מה הבעיה בכם? אנחנו התחברנו, סיימנו את זה לפני מערכת הבחירות הקודמת. כנראה <laughs> שאלה שלא הספיקו, היו צריכים איזה, סבב ב'. אבל אגודה ודגל התורה שאליה אתה מתייחס, זה כבר משהו מוכר. מה עם איחוד... אני זוכר שדיברו בבחירות הקודמות, אי שם לפני כמה חודשים, על מפץ חרדי גדול, אתם וש"ס. למה לא? אז uh, מכיוון שזה משהו עובד טוב, אומרים באנגלית, ain't broken don't fix it. עבד <laughs> טוב בבחירות האחרונות. אני חושב שאין שום סיבה בעולם שנתאחד, ש"ס ימצאו את הכוח שלהם, אנחנו נמצא את הכוח שלנו, ואני חושב שאנחנו עשינו את זה טוב ונמשיך לעשות את זה טוב. אני חייב לומר לך את האמת, אני במערכת הבחירות הקודמת שמענו אתכם די מוקדם אפילו, בכל מיני uh, התבטאויות, גם לגבי מה הולך להיות לאחר מכן, וכמובן ההמלצה על נתניהו, כמעט ולא שומעים אתכם בקמפיין הזה. עכשיו, זה נכון שיהדות התורה בדרך כלל מתחילה מאוחרות, השבועיים האחרונים זה הקמפיין שלה, במערכת הבחירות זה בדיוק כמו במערכת הבחורות הקודמת, אתה לא דיברת איתי וגם לא עם האנשים שלנו לפני הגשת הרשימות, אנחנו בשבוע של הגשת הרשימות, וגם לאחר מכן תרגלו אבל כן, אנחנו נמשיך ללכת עם נתניהו. הפעם אנחנו לא צריכים לומר את זה בקמפיין, אמרנו את זה בפועל, כולם יודעים שאנחנו נתמוך בנתניהו. אנחנו דרך אגב הכי נאמנים לו, כשהתלבטו אפילו בליכוד אולי יהיה מרד, אף אחד לא חשב שביהדות התורה יהיה מרד. אנחנו נשאר לממשלה כזאת ואני מקווה שיצליחו. בעוד חודשיים מהיום, להקים אה, ממשלה, נתניהו יצליח להקים ממשלה שמייצגת את העם בישראל. טוב, אבל בכל, בכל זאת יש איזשהו שינוי בין הבחירות הקודמות לבחירות הנוכחיות, וזה אביגדור למשל... למשל... ליברמן, כ, כציר מרכזי או כאחד שמייעד את עצמו להיות ממליך המלכים או מוריד המלכים במקרה הזה, וזה מאיים באמת עליכם כחברים בתוך הקואליציה, כלומר ליברמן מדבר על ממשלת לא. אחדות, בליכוד לא פוסלים את העניין הזה. ואתם בעצם תהיו הקורבן לסיפור. שני דברים. א', ממשלת אחדות היא הדבר האחרון שמפחיד מפלגות חרדיות. אני מזכיר לך שבכל ממשלות האחדות ההיסטוריות יהדות התורה היו חלק מהן. ליברמן, דו לא. ליברמן דווקא נכון, לא. הוא פוסל אותכם. נכון, אבל הוא פוסל אתכם. הפעם. הוא פוסל, הוא אומר, אני לא יושב עם יהדות התורה. לא יושב עם ש"ס. אז שיישב איפה שיישב, לא רלוונטי. למה? אבל בכל זאת, אתה יודע, זה... לא, בסופו של דבר, זאת אומרת, במספרים של הקולות, אם יהיה ממשלת אחדות, אני חושב שנתניהו יבחר כשותפים את המפלגות החרדיות לפני שהוא יבחר את ליברמן. תראה, אני, אני, אני ביצ... חושב שגם אתה חושב כך, וכל המאזינים והצופים גם חושבים <תראה> כך. תראה, אני דיברתי עם כמה וכמה חברי כנסת מיהדות התורה, ובהתחלה, לפחות בתחילת הקמפיין, ושאלתי אותם אם יש להם בעיה עם ליברמן, ואמרו, אין שום בע השאלה אם עכשיו, אחרי שאנחנו כבר נמצאים, אפשר לומר, בלב ליבו של הקמפיין הבחירות הזה... אנחנו מכירים את ליברמן 20 שנה. בקש. הוא <laughs> אף פעם <laughs> לא <laughs> עמד מאחורי <laughs> מילה שהוא עבר בשום <laughs> קמפיין. אז uh, לכן אנחנו מאמינים שלא רלוונטי מה שהוא אומר. הוא לא עמד בפעמים קודמות uh, לפני הקמפיין, הוא אמר משהו אחד, ואחרי הבחירות הוא עשה את מה שטוב לליברמן. אני מאמין שזה בדיוק מה שהוא יעשה פעם הבאה, אבל זה לא רלוונטי. זאת אומרת, גם בקונסטלציה של ממשלת אחדות, אני חושב שהמפלגות החרדיות הן חלק מהעניין. כן. ואני אה, עדיין חושב שתוקם ממשלה אה, אה, לאומית במדינת ישראל, בראשותו של נתניהו, בעוד חמישים אה, יום. למה אתם באמת לא מנסים אולי לתת קונטרה לדברים שאומר ליברמן? קרא ליברמן אומר, אני במרכז ואני אמליך אתו. ביחד איתו ועשי ממשלתית. למה החרדים לא יכולים להגיד את אותו דבר? אנחנו נהיה אלה ש... ליברמן לא מתמודד על הקולות שלנו. ליברמן מתמודד על הקולות של יש עתיד, על הקולות של מרץ, על הקולות של... זה סוג הקולות של ליברמן מתמודד עליהם. בחורי ישיבות פונוביץ' וגם בחורי ישיבת חברון וגם חסידי ויז'ניץ לא מתלבטים בין ליברמן לבינינו, ולכן הוא באמת לא רלוונטי בקמפיין שלנו. אגב, הקמפיין החיבוק הדוב שהעניקו לו המפלגות החרדיות בתחילה ואמרו, אחד משלנו, אנחנו מכירים אותו, כמו שאתה אומר, 20 שנה, אבל החיוב, זה עדיין קיים, או שכבר הדברים שהוא אומר על המפלגות החרדיות גורמים להגיד, טוב, אנחנו פשוט נתעלם ממנו וזהו? לא, לא מתעלמים ממנו, הוא לא... האם הוא יחד עם הקמפיין שלנו באיזושהי צורה? אני מעריך שלא, הוא לא רלוונטי בקמפיין שלנו, הוא לא זה. כפי שאמרתי, אנחנו מכירים אותו, הוא הלך איתנו כל הדרך. הפעם היה לו אינטרס מול נתניהו, הוא לא הלך. אין שום משמעות להצהרות שלו, לא רלוונטי, ולכן אה, אגב, אני חושב שאתם אחת מהמפלגות היחידות שיש להן בייס שהוא ברזל, אה, השבעה מנדטים שלכם, אבל הופתעתם אולי, טוב, אתה תגיד שלא, אבל מרבית האנשים הופתעו מהמנדט השמיני שהכניס אותך. אז הפנים. גם אני התראיינתי אצלך לפני כן, כן התשובה היא כן, הופתענו. אני מעריך אבל שהפעם, אה, אה, בגלל אני, אנחנו ה... אנחנו התראיינו עוד לפני נכון, שנכנסת. נכון, נכון. אני מעריך שמכיוון שהלכנו אה, אה, בצורה מאוד ברורה. וחדה, והמסרים שלנו חודדו, ונושאי דת ומדינה התחזקו בשיח היום, אז אין ספק שזה יחזק אותנו כמפלגה, זה יחזק את הבסיס שלנו, ולכן אני מעריך שאנחנו גם נעבור את השמונה מנדטים. תנסה להסביר לי פרט באמת לאינטרס אולי האלקטורלי הזה כרגע. האם באמת תוך תכריכם פנימה, יש לכם בעיה להיות תחת ממשלה שבה עומד בני גנץ? תנסה אבל להגיד לי, אתה יודע. מעבר לעניין האלקטורלי, כמו ש... הבעיה המרכזית חי... חי... היא... שלנו עם בני גנץ היא לא בני גנץ, בני גנץ אה, איש נחמד, אה, איש עתיר זכויות. הבעיה היא שיש לו שותף בפנים שרואה אה, בנו כמטרה לחוות בו ולראות בו. אה, הוא היה שר אה, אוצר, היה לו שרי חינוך, היה לו שרים במשרדים אחרים. זה לפיד, ואיתו אנחנו לא יכולים לשבת. תראה, אני אוציא את כדור הבדולח שלי עכשיו, ו... וננסה לעשות איזה משחק, כי כבר היינו בסרט הזה, מגיעים עוד פעם לאותה, לאותו מצב. נתניהו מקבל אולי את מירב הממליצים, אבל לא מצליח להרכיב ממשלה. אתם הצבעתם בעז... בעד פיזור הכנסת, כמובן בלית ברירה כמו כולם, שזה היה מחזה מעניין. האם במקרה הזה אתם תגיעו עוד פעם לאותה סיטואציה ותעדיפו ללכת לבחירות, או שתעדיפו הערכה... לנסות להקים ממשלה? הערכה היא אחת. שלא יהיה מועד ג' ההערכה היא שתקום ממשלה. כיצד? אבל אולי ממשלת אחדות. יכול להיות שתקום ממשלת אחדות, ואז זה לא כל כך משנה מה יהדות התורה, או ליברמן יאמר, זה לא כל כך רלוונטי, כי תעשה את החשבון, עם 35 מנדטים, עם 35 מנדטים. אימא שלי אמרה לי שזה 70. כן? אז 70 לא צריכים להיות שותפים, בלי ליבה. אז לא צריכים שותפים, אז לא יהיה תלוי בהחלטה שלנו. ואני מעריך כי הערכה פוליטית לא יהיה בו את גידול. תראה, יש עכשיו את האיחוד הגדול, איחוד הימין, או הימין המאוחד, כפי שהוא נקרא, זה שמו החדש. קצת משנה את אופיו, כי באמת איחוד מפלגות הימין, ביחד עם האיחוד הלאומי והבית היהודי, היו קצת יותר בגוון חרד"לי, דתי-לאומי. היו כמה אמירות של יושב ראש הבית היהודי בעניינים האלה ששמו אותו, אתם יודעים, במקום שתמיד שמים אתכם, בחשוכים, בלא ליברלים, ספציפית בענייני טיפולי ההמרה. אתם מסתכלים על זה ואומרים איך הוא נופל שם, או שאתם אומרים, הנה סוף סוף בן אדם גם אומר את מה שהוא חושב? א', אני חושב שהעמדה החרדית היא מאוד מאוד ברורה וחדה בעניין הזה, והשיח הזה שהפך להיות לא לגיטימי, בסדר? אה, לחשוב נורמלי, והיה אסור לשים שלט בירושלים, אבא ואימא אה, אה, משפחה נורמלית, אה, זה כבר נהיה שיח מפלג ושאסור לומר אותו, זה שיח שאני חושב שהוא חמור מאוד. אה, ששר חינוך, ואני... בכנות, לא יודע מה זה בדיוק טיפולי המרה, אבל לא יכול לומר את דעתו, אם הוא חושב, אם הוא בעד או אם הוא נגד, וכזאת התקפה, זה חופש השיסוי ולא חופש כן. הדיבור. כן. זה פשוט שיסוי, זה משהו, הפכנו, ל... סליחה שאני אומר את זה, לעם לא נורמלי בעניין הזה. בואו, בדת היהודית זה אסור. ואם זה אסור, צריך למצוא לזה פתרון, האם טיפולי המרה זה הטיפול או לא הטיפול, אני לא יודע, כי אני לא יודע מה זה טיפולי המרה, אבל בסופו של דבר, המציאות הזאת, שאסור לומר את זה, ואסור אה, אה, להוציא אפילו מודעה שבעד משפחה נורמטיבית של גבר ואישה, ואבא ואימא של שבת זה דבר שהוא לא נאמר, זהו שיח לטעמי של... אתה יודע, חשוך ו ו ופנאטי ברמות מטורפות, אבל בצד ההפוך שלו. אני לא חושב שהפנאטיות היא בצד של להביע דעה אחרת שמותר להיות נורמלי. אתה יודע מה יגידו? יגידו שזה משעשע שאתה מיהדות התורה אומר שיש בעיה עם תליית שלטים כאלה שמדברים על כך, כשבירושלים חדשות לבקרים כל הזמן תולשים תמונות של נשים שמוצבות גם על אוטובוסים ודברים כאלה, זאת אומרת... המתרס פה, הבעיה נמצאת בשני, בשני צידי המתרס, זה אני אומר. זה לא כל הזמן, זה, זה כשמישהו לא רוצה מעט. לעשות... זה קורה לא מעט. זה קורה מעט מאוד, אני... אתה מגנה את זה גם? תנסה להיזכר אולי את התאריך שזה פעם אחרונה קרה. אני חושב שהיה תמונה איי, של ארצני דרע. רחל עזריה כשרצה לרצו לא, את העיר ירושלים, נו, בכיף. לא, אבל ארצני דרע במחוז ירושלים, שהיה תמונה שגם אחת מהשוטרות, שאפילו מגנות על כל האוכלוסייה בירושלים, גם פניה הושחתו. האם אתה מגנה את זה כמו שאתה מגנה את העניין של העני כשאדם מדבר על חופש הדיבור, וזה הדגל שלו, והוא עושה את ההפוך, קודם כל זה הדבר הכי, אתה יודע, אה, צבוע שיכול להיות, קודם yeah. כל. אה, דבר שני, יש אה, אה, שוני לבין אם אני נכנס אליך לשכונה, ואליך לבית, ואומר לך משהו שמפריע לך לעשות אותו, ואני לא ביקשתי לעשות אותו. זה שלי אסור לפרסם שום דבר, אסור לי להוציא שום הודעה, ואסור לי להוציא אה, אה, דבר כזה, וזה הופך להיות ללא לגיטימי. זה מראה לך שאנחנו התחרפנו באיזשהו מקום. טוב, לא, לא נגיע לעמק השווה, כי גם שלטים מזה, בשכונות חיל... חילוניות הייתה בעיה בעניין הזה, אבל בואו בוא נתקדם על השאלה האחרונה שאני רוצה, ועוד פעם נוציא את כדור הבדולח שלנו, איך אתה צופה את, את מערכת הבחירות הזאת עכשיו, שפחות או יותר אנחנו מבינים איך התגבשו הגושים, הייחודים? יש ניצחון כאן לראש הממשלה נתניהו, והאם הוא ניצחון בכיס, כמו שהיה נדמה בבחירות הקודמות? אני מעריך שכן, כי גם uh, צריך לזכור שמבחינת מספר המצביעים היה לו 70 מנדטים. כן, uh, שתמכו בעצם... שתמכו בעצם בהישארותו בראש הממשלה. אני חושב <אז> שהיום <אז> זה יותר חד, uh, uh, הוא יקבל מעל 60, <אז> אני לא רואה אותו יורד בעשרה מנדטים ממערכת הבחירות הקודמת למערכת הבחירות הזאת. אני גם מעריך שבסופו של דבר, כפי שגם אתה אמרת, גם لو, אם לא יהיה לגוש הימין המסורתי, הדתי והחרדי 61 מנדטים, יימצא הדרך להרכיב ממשלה. מדינת ישראל, אני מקווה שההנהגה תהיה מספיק אחראית למצוא את הדרך, כי אני לא רואה את מדינת ישראל ללכת לבחירות פעם שלישית. אני גם לא רואה ומאוד מאוד לא מקווה גם שזה מה שיקרה. חבר הכנסת... למה? לכם העיתונאים יש רק יותר עבודה, יותר מעניין. יותר עבודה. יותר עבודה, זה היה עד אבל גם בחגים מערכת בחירות תסכים איתי שזה לא בשבילנו, בטח לא בחנוכה. תודה רבה, שתיים אחת אחרי השנייה הספיק. חבר הכנסת יצחק פינדרוס מיהדות התורה, תודה רבה לך שהיית איתנו שוב, היה תענוג. תודה רבה לך. אנחנו ממשיכים כאן ביניר מתווח, כל העת לשוחח גם עם חברי הכנסת, אנשי תקשורת, פוליטיקאים, יועצים אסטרטגיים, כל מי שמבין דבר אחד או שניים במערכת הפוליטית, ויש הרבה עניין סביב זה, סופרים לאחור עד בספטמבר. עד אז, להתראות.